אז המפגש נעסוק איזשהו, אני אתן לכם הצצה למה אנחנו לומדים במהלך מסע של חודשיים, דרך מפגש של 45 דקות, שנשתמש קצת בשפה של המודל והכלים של המודל, קצת לעשות לנו הכנה לקראת ליל הסדר. כמובן הפילים שבחדר מסמלים בהרצאה הזאת את המקומות הלא מדוברים, את המקומות שאנחנו, מה קורה כשאנחנו, החלק הראשון של המפגש נעסוק בשאלה, מה קורה כשאנחנו לא מדברים את הפילים, מה קורה שיש לנו המון משקעים לא מטופלים בתוך הזוגיות, אזורים לא מטופלים בתוך המשפחה, ונראה איזה מציאות של ויסות, איך אנחנו נרגעות ונרגעים כשאנחנו לא בוחרים בשפת הקשר ובשפת היחסים הבין אישיים, מה קורה כשהשפה היא לא הכלי, אלא האילמות על העולם, על העולם שבמקום לדבר אותו, אנחנו מתנהגים אותו. בחלק השני, אנחנו נעבור כבר ליכולת לדבר את הפילים, לטפל בפילים, לעזור להם לא לסבול לא להיות מדוברים. אז כדי שהמפגש היום לא יהיה תיאורטי, אנחנו תמיד משלבים גם התנסות, למרות שהקורס שלנו מועבר בזום, אנחנו, יש לנו גם קבוצות תרגול, זה אפשר לייצר למידה מאוד חווייתית, ואני מקווה שקצת נחווה מזה. בוא נהיה ממוקדים ביום רביעי בליל הסדר, אבל יש לנו גם את ליל הסדר שעבר. אז בואו רגע תמצאו מקום נוח על הכיסא, ותישענו רגע, ובואו נעצום את העיניים, מי שזה מרגיש לו בנוח, ונעשה פעולה של הרבה פעמים אנחנו מעדיפים לא לעשות אותה, של להרהר, להיזכר ולהרהר. להרהור יש כוח עצום. אז בואו תישענו רגע אחורנית, נרגיע רגע, תשימו יד על בית החזה, ביד על הבטן, ולרגע תסדירו נשימה. ותנסו להאט את קצב הנשימה. אנחנו נמצאים בתקופה סוערת, בתקופה מאוד אדרנלינית. ותנסו מהמקום שלכם להיזכר בליל הסדר משנה שעברה. ותבדקו עד כמה אתם מעוניינות בכלל ומעוניינים או מבקשים להיזכר בסדר של שנה שעברה. כי אחד ממנגנוני ההגנה הכי חזקים שלנו זה השכחה, זה הכחשה, לא להרהר, לא להיזכר. ואני רוצה להפוך אותנו היום בשיעור, את הזוגיות שלנו לארגון לומד, את הקשר שלנו עם עצמנו לארגון לומד. אז אנחנו מבקשים את הסדר של שנה שעברה. נסו לשים לב איפה הייתם, אצל מי היה הסדר, באיזה צד היה הסדר, האם היה בכלל סדר. ושימו לב אם משהו קורה אפילו בגוף כרגע, שאנחנו מנסים להיזכר בליל הסדר של שנה שעברה. יכול להיות שתשימו לב שכבר בשלב ההכנות של הסדר, היו שם נפצים, טריגרים, דברים שלא עבדו, כי הרבה פעמים קשיי הוויסות או בעיות ההתפרצויות שלנו, מתרחשות במעברים, בהתארגנות ובמעבר לסדר. תראו מה אתם זוכרות וזוכרים מהמעבר, מהנסיעה או לקראת הסדר. ובעיקר נסו לשים לב אם יש דברים שהם היו, התנפצו לנו, היו טריגרים עבורנו. כי אנחנו היום ננסה לעשות תנועה אחרת עם הפילים האלה, עם האזורים הלא מדוברים בקשר. אז שימו לב מה קורה כרגע בגוף, ותנסו רגע לפתוח את העיניים, ולשוב אליי, לשוב לפה. ואם אתם מחזיקים באיזה רגע אחד לא נעים או מתנפץ מהסדר, בואו נראה מה קורה כשאנחנו לא מדברים, ולא... לא,
בוחרים שלדבר על הפילים זה מסוכן מדי, אנחנו מפחדים לגעת, המון פעמים יש לנו כל מיני תיבות פנדורה כאלה בתוך יחסים, בתוך יחסים בין משפחות, כשאנחנו, הסדר הוא מאוד יכול להיות מבולגן, יש הרבה פעמים משקעים שקיים. אז בואו תראו ממה אנחנו, מה אנחנו לא רוצים שיקרה. וזה גם לתלמידים הוותיקים, זה תמיד תזכורת. תמיד יש מישהו שעושה רחש איתה, אם אתה, יש איזה סאונד. אז נסו לבדוק איזה מתח היה בליל הסדר שהיה, ולהחזיק את השאלה איזה מתח מתקיים כבר עכשיו לקראת הסדר המתקרב ביום רביעי. האם אתם יכולים לזהות את הפילים, את העומסים? לפני שנגיע, אנחנו רוצים לייצר פה איזה קורס בניטרול מוקשים. אז אולי היה כבר בדרך איזושהי משהו לא נעים, אולי היה פחד לאחר כבר מייצר מתח, אולי היחסים עם החמות, היחסים עם החם, הרבה פעמים הטריגרים והמתח הנפשי נובעים אצלנו ביחסים בין אחים, אזורים לא פתורים ביחסים שלנו עם האחות שלנו, עם האחים שלנו. כי המשפחות שאנחנו, אני אדבר בהכללות, אבל הרבה פעמים יש המון אזורים לא פתורים, לא משוחררים מהעבר שלנו. ואז אנחנו מייצרים ככה משקעים אקולוגיים כאלו, כאילו אזורים כאלו שאנחנו רוצים להימנע מקשר עין. אז תנסו עכשיו גם מהסדר שעבר, וגם לקראת הסדר המתקרב, לא לתת לגורל לנהל אתכם. תחזיקו את הטריגרים, את הניצוץ, שיכול להוביל להתנפצות, ואנחנו יודעים את הניצוצות, לא נכחיש את זה. נגיד, מי יישב ליד מי, האם זה טריגר? האם הילדים מאחורי הנסיעה, שיעשו בלגן ורעש, זה יכול להוות טריגר? אם יש לכם ילדים בגיל ההתבגרות, אם פרצוף חמוד של אחד הילדים, או התנגדות, הטריגרים, הניצוצות, זה כמו החמץ. זה הרמה העמוקה ביותר של החמץ של הסדר. ניקוי חמץ אמיתי עוסק, הוא לעסוק בעבודה הפנימית של לזהות דברים שהחמיצו, אזורים שכבר הרבה זמן עומדים ולא טופלו דרך דיאלוג, דרך שפה. אז אפילו אם אתם מתאים במפגש היום, רק תבחרו מוקש פוטנציאלי אחד, משם ואז בסדר שהיה ליום רביעי. יש לנו מספיק זמן לפרק מוקשים. אז כרגע רק במשימה שלכם, אם באתם לשיעור היום, אז תעשו עבודה. מה הניצוצות שמנפצים את הזוגיות שלכם? בסביב הימים הקרובים, אולי זה משימות הבית, אולי זה להספיק, אולי זה קושי לשתף פעולה בזוגיות מול המשימות, אולי זה בכלל להארח מי יוזמן ומי לא יוזמן. איזה צעד, לפעמים ההתווכחויות, זה באמת מצריך המון שיתוף פעולה, וכשאין על זה דיבור, כשאין קשר עין, כשאנחנו בוחרים לסגור את התיבה ולא לפתוח אותה, אנחנו מקבלים עולם של ויסוד דרך התפרצויות זעם, דרך התקפי חרדה, עוד מעט נבין יותר למה הכוונה. אבל רק תבינו, כמה לא, יש היגיון בלא לדבר את הפילים, אבל נקבל מציאות שאנחנו מתנהגים דרך פורקן התנהגותי, שתיקות רועמות, כל מיני, עוד מעט נסתכל על הרשימה, אבל אם נגיד, בסדר שעבר, צעקתם, שאגתם, היו כבר את ההתפרצויות, אז בטח שמתם לב שהצעקות הן פורקות את המתח, ואחר כך יש הרבה פעמים חרטה, ויומיים או שלושה ימים שצריך בכלל לתקן את כל אשר נשבר, אבל זה מעגל שמאוד חשוב להכיר אותו. כי בעצם כשאנחנו לא מדברים את הפילים, לא נוגעים באזורים הלא מדוברים, החרדה מלגעת בלא מדובר, גורמת לנו לווסת את זה באמצעות האדרנלין. אז בואו תראו רגע לפני שנסגור את החלק הזה בשיעור, בואו תראו למשל, איזה מופעים שונים יש שיכולים להיות כשאנחנו לא מדברים את המשקעים הלא מדוברים. אז אנחנו מדברים על
על אנחנו רוצים להימנע מהמקומות של צרחות וצעקות, ושוב, אני יודע שזו הזמנה לאמיצה, האם היו צרחות וצעקות בשנה שעברה, זה הזמן לעשות עבודה אקולוגית. אקולוגיה במשמעות העמוקה זה מדעי הבית, זה מדעי המשפחה, אקולוגיה. וזעם יוצר זיהום אוויר. אנחנו רוצים להימנע מהתנהגויות, מהתפרצויות. כללות, האם הילדים מקללים באוטו, זה הזמן לעשות את ההתארגנויות. האם אתם לפעמים מתמודדים עם התקפה חסרת רסן של ביקורתיות או השפלות, מזה אנחנו רוצים טריקות דלתות, טריקת דלת של האוטו, אנחנו רוצים להימנע מהרשימה הזאת. בשביל זה אנחנו עושים את המפגש, כי אנחנו נמצאים עכשיו באמת בתקופה, אני פוגש כל הזמן זוגות, גם במסגרת של בית הספר, יש זוגות שעוברים את התקופה הזאת ממש בסדר, הם מחזיקים את אותם ערכים, הסטרס שבחוץ פחות מתרגר את הזוגיות, אבל גם התקופה הזאת מכניסה כל החוסר הוודאות שמתקיים בחוץ, במרחב של המדינה, הוא הרבה פעמים חודר פנימה, חודר לתוך עצמנו, חודר לזוגיות, קשה מאוד שזה לא ישפיע, אבל שוב, השאלה אם יש דיאלוג, כי אם אין דיאלוג, נקבל מהמשפחה הזאת. מה שעוד חשוב לגעת, רגע, אני אצא רגע מהמצגת, תבדקו אם אתם לוקחים כבר משהו מזה, אם באתם עם כלי כתיבה, זה טוב לכתוב, מהו הטריגרים, איזה סוג של מופעים של התפרצות אני מבקשת להימנע, כאילו להפוך את זה אפילו לאיזה סוג של התחייבות קצת מול המשפחה. לפעמים הסיפור הזה של התפרצויות זעם, מה שאני קורא לזה בהרצאה היום החמץ, אנחנו לרוב לא הדור הראשון. זה עובר לנו, כאילו יש לנו כל כך הרבה מורשות של סדר פסח בעבר שלנו, והדברים הלא פתורים חוזרים אלינו ומבקשים התייחסות מחודשת. מה שחשוב עכשיו שמתבונן עליו, זה על המשפט הזה, שאני מלמד אותו הרבה בקורס. מה שאנחנו לא פותרים בעבר שלנו, אנחנו מקבלים אותו כגורל שלנו. זה משפט שהמקור שלו מהקבלה, משפט עתיק, אבל העולם הלא פתור נהפך לקרמה, זה כאילו חוק הקרמה, או חוק הגורל. ואיך הגורל הלא פתור מבטא את עצמו בחיים שלנו? דרך אותם טריגרים. כשיש דברים שגורמים לכם להתפרצות, דברים שגרמו לכם לצאת משיווי משקל בסדר שעבר, אם לא שחררנו אותם, פתרנו אותם, הם יהפכו לגורל שלנו. אז עוד מעט בחלק השני אנחנו נדבר על איך הופכים, איך בעצם משנים את הנידונות הזאת, לשחזר עוד ועוד ועוד, כמו מפעל של עבר, שכמו הסנדלר הולך יחף, כל הזמן הסנדלר יודע להכין הרבה פעמים עולמות עבור אחרים, אבל הוא נופל באותם מלכודות, כי הוא לא מכניס תהליך של מודעות לטריגרים, וזה מה שנעשה. עכשיו עוד מעט ננסה לעבור לפירוק של זה. אז עכשיו, פה אני אגיד לכם שבשבוע הראשון של הקורס אנחנו לומדים את האדרנלין, כי לאדרנלין יש כל מיני טכניקות להירגע. כשאנחנו נמצאים במתח או בחרדה, אנחנו תחת ההשפעה של האדרנלין, שזה הורמון מאוד מאוד עוצמתי, שמאפשר לנו לברוח מנושאים. כשאנחנו לא רוצים לגעת בפילים שביחסים שלנו, ויש לנו פילים גם מול הילדים שלנו, מול ההורים שלנו. העניין איתם שאנחנו מפחדים לגעת. אז כשהחרדה והפחד משתלטים על הטיפול בפיל, אנחנו מקבלים עולם אדרנליני, שאנחנו בורחים מקשר עין, בורחים מלדבר, אנחנו מכלילים את החמה, היא נוראית והיא שונאת אותי, אנחנו ישר כדי להירגע לקראת הסדר, אנחנו עושים המון הכללות, כאלו גורפות, אני בטוח, אני אגיע עייפה, כי בן הזוג שלי אף פעם לא רואה אותי, אנחנו יוצרים כרגע המון פעולות אדרנליניות של הכללה, של התקפה, של בריחה,
אולי של ריצוי וכניעה, ואת זה אנחנו רוצים לשנות. אז פה חשוב לי להזכיר לתלמידים ולתלמידות הוותיקות שלנו את הכוח של ההורמון אוקסיטוצין. כשאנחנו במתח נפשי, אנחנו תחת אדרנלין ותחת הורמון האוקסיטוצין. הורמון האוקסיטוצין, בשונה מאדרנלין, זה הורמון של, שאומר, אנחנו ביחד, אנחנו קשורים אחד לשני, אנחנו משפחה. הזעם, כשאנחנו נמצאים בזעם, זה מצב מאוד נרקסיסטי. אנחנו לא סופרים את הילדים שבאוטו. אנחנו שואגים ולא רואים ממטר. זה נקרא ריכוז עצמי נרקסיסטי. אבל הורמון האוקסיטוצין מזכיר לנו ש-it's not about us. זה אנחנו פה, יש לנו אחריות על הסדר הזה. במקום ללכת לאשמה ולהלקאות העצמיות האדרנליניות, בואו ננסה להשתמש בכוח של של האוקסיטוצין. מה זה אומר? אז כרגע בואו נראה רגע איך אנחנו יכולים לעשות עבודה של פירוק, עבודה מהירה של פירוק. אז אם בחלק הראשון מצאתם איזשהו טריגר, איזשהו מוקש, אם המוקש הוא במעברים, או בנסיעה, אני סומך עליכם, מבלי שאנחנו מכירים כרגע, שאתם יכולים כרגע לבחור מוקש אחד. וממש אני כאילו, ממש רוצה לבקש מכם לעשות את זה, ובשביל זה יש לנו כרגע צ'אט. תנסו לשתף איתי פה פעולה ולרשום ממש בשתי מילים, או ממש בשורה, מה המוקש שלכם? מה הטריגר העתידי שמחכה לכם? מתוך התבוננות בעבר. תראו אם אתם יכולים להפוך את זה, נגיד מה שיכול להוציא אותי מדעתי, זה, בואו נראה עם השאלה שלי ברורה. טריגר, האישה, בת הזוג שלי תתעלם ממני. יופי, טריגר מאוד מאוד חשוב. אני לא, אנחנו לא מכירים ברמה האישית כרגע, אני את הפנים שלכם, אבל אני אנסה לתת ידע על כל מיני משפטים, כי הם זרעים של דברים מאוד עמוקים. הטריגר, כמו שאמרתי, הוא שער לעבר ריפוי. הוא שער לעבר התמרה של אזור לא פטור מהעבר. אז למשל, לאישה אם הטריגר הוא אישה שמתעלמת ממני, יכול להיות שמשהו בעבר הלא פתור קשור לדחייה או להתעלמות. זה יכול להיות דחייה והתעלמות מהקשר הנוכחי, אבל זה יכול להיות חמץ מהעבר שהילד הפנימי יכול להיות חווה שם איזושהי פגיעה שקשורה להתעלמות, שאולי ילד לא נראה. הילדים מתוסכלים כשיש פקקים. אחלה טריגר, אני בטוח שאם היינו נפגשים ונראים ככה עם כל המסכים, הרבה אנשים היו מעניינים. ואז כבר לחשוב, למשל, אם זה הטריגר, אז אני אציע שהטריגר הוא דווקא רגע של חוסר אונים. כלומר, יכול להיות שהילדים זה הטריגר, הקושי להכיל פלסטרופוביה, נסיעה, חוסר אונים, אין לי הרבה אפשרויות לנוע, ואני לא אוהב להיות חסר אונים, ואני מתחרפן. כמובן, חמץ, איך במשפחה שגדלתי, אבא, מי שנהג, איך אבא או אמא שנהגו, התמודדו עם הריבים שלנו כילדים. היום אני עושה קצת עבודה יותר מתקדמת, אני מקווה שזה כאילו בא לכם טוב, כי העבר הלא פתור משתחזר בהווה. סיוון, את כותבת נסיעה, זה לא מספיק. הטריגר צריך להיות מה בנסיעה יכול לתרגר אותך. דן כותב את השלב של ההכנות לסדר. מה? איזה? האם מה שהטריגר זה שיתוף פעולה, צד אחד נורא מחמיר, צד אחד עושה את זה כאילו בסגנון כזה חפרי? אני מזמין אותך לעשות שם דיוק נוסף, כי זה קצת הכללה. כשאנחנו תחת אדרנלין, אנחנו מכלילים מדי. אני רוצה ניואנס. נגיד, איזה הכנה דן, אם אתה יכול אפילו בתגובה נוספת, מה בהכנות יכול להוציא אותך משיווי משקל? נמשיך, אני לא אעבור על כולם, אבל שוב, הילדים לא רואים ממטר, החוויה,
מה זה אומר כטריגר? כמובן, מה שמופיע בסדר יופיע גם בשאר ימי השנה, אבל לפעמים בעצימות יותר נמוכה. כשהילדים לא, החוויה, מה זה החוויה שאני לא נראה? מה זה החוויה שאני לא נספר? אנחנו עוד מעט נצטרך לבדוק מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. האחים שלי, וואחד דריגר, תודה על הכנות הזאת. האחים שלי, ושוב, זה הכללת יתר. איזה אח במיוחד מתרגל? מה לא פתור? איזה פיל מסתתר? ושוב, הלוואי ונהיה אמיצים, כי הסדר יכול להביא ריפוי. המון פעמים ליל הסדר זה הזדמנות, לא רק אנחנו רוצים להוציא, להיפטר מחפצים ולנקות את הבית. יש הזדמנות, יש לנו עד יום רביעי, הזדמנות לעשות עבודה אמיצה, לעשות פתחון לב עם אחד האחים, עוד מעט נראה האם זה אפשרי בכלל, אבל זה דורש הסתכנות. שמשהו עם הילדים לא קורה כמו בציפייה. פה אתה פותח, אומרי, אתה פותח פה שער בכלל, מי שרוצה לסדר שפוי, לא להיות משועבדים לציפיות שלכם. כי מה המנגנון של הציפייה? יש לכם אמונות ביחס למציאות, יש לכולנו, אמונות ביחס למציאות. אמונות איך הסדר צריך להיות. אמונות לגבי איך צריכה להיות הנסיעה. יש לנו המון, המון סדרות של אמונות. רבים מאיתנו לא עושות ולא עושים את עבודת המודעות של לפרק אמונה, כי אמונה יוצרת ציפיות, ורבים מאיתנו שבועים בתוך תפיסה שהילדים, בת הזוג, בן הזוג, אמא, אבא, יכולים לדעת את הארץ שלנו, את האמונות שלנו, מבלי שנתווך להם אותנו. אז אם הציפיות הן טריגר, איך אני אוסף את המשפחה שלי? ביום שלישי או ביום שני, ומניח את הציפיות שלי, וכמובן האתגר הגדול בתקשורת בריאה, איך אני שם את הערכים שלי, את האמונות שלי, את הציפיות שלי, באמצעים לא אגרסיביים, כלומר, גוף ראשון אני מבקשת, אני מצפה, אני מאמינה ש... נורא חשוב לי הדברים האלה והאלה. הסדר הוא מרחב מאוד מאוד נפיץ גם לילדים קטנים, כי לפעמים, אם הסדר שלכם, מה שנקרא כהלכתו, הילדים הולכים לאיבוד שם, זה מתרגר אותם. הם גם לפעמים רעבים, גם לא מבינים ארמית, גם הולכים לאיבוד. איך אנחנו יוצרים גם מתוך הניסיון של הסדר שעבר, יוצרים כזה אפשרות שלהם להשפיע על הסדר. איזה שיר, להזכיר את השירים, איזה שירים אתם אוהבים. כעיקרון, גם אני לא, דתיים או לא דתיים, שירה זה דבר שמאוד מאוד יוצר אוקסיטוצין בתוך הסדר. אז חייבים, בכל קטע של דיבור לא מובן, קודם כל אפשר, מה שנקרא, לפחות אני יכול להגיד בגוף ראשון, אנחנו במשפחת אשמן, יצרנו סדר ייחודי לייחוד המשפחות. שהוא יותר בשפה שילדים מבינים. הילדים היו שותפים, כל שנה אנחנו מעדכנים קצת את הסדר, אבל שירים שאנחנו אוהבים לשיר, שמחברים את המשפחות, וכמובן שעושה גם חיבור בין עבר, וגם עושה חיבור בין הווה. אבל ההגדה הזאת, אם לכם, אם אתם לא מחוברים אליה, אל תצפו שהילדים שלכם יתחברו. לכן, כשיש ילדים קטנים, תמיד שווה לתת הפעלות נוספות, אם זה לחשוב, האם לפעמים נכון שבזמן הקראה אולי כן נכון שיהיו עם מסכים, או יהיה להם אמצעים לצייר, או מישהו שמקבל תפקיד להפעיל את הילדים בסדר, בשולחן אחר, כי אחרת זה באמת, הם צודקים שהם לא, שהם התנהגו את זה. אני מזכיר שלילדים בגיל 2-3, אין שפה לדבר כמונו, הם לא יודעים כל כך להסביר. אני רגע אמשיך את הרשימה החשובה של הטריגר. ביקורת של חמתי, וואחד טריגר, אני בטוח שכל אחד, לא כל אחד, אבל רבים יכולים להתחבר, הרבה פעמים זה יכול להיות ביקורת שלי יש על החמות, יש את הביקורת של החמות לא אוהבת אותי, אבל יש גם את האזורים הלא פתורים מול החמות. פה אני אתן לכם איזה טיפ מניסיון, מי שנכנס לסדר ויש לו חשבון עם האמא, האבא, עם ההורים של אחד הצדדים, הרבה מהכעס שלכם כלפי בת הזוג ובן הזוג מושלכים
על אלו שבראו אותם. מבינים את הכיוון? יותר קל לכעוס על זאת שבראה אותו, מאשר לדבר על מה שמפריע לי בהתנהגות של בן הזוג. אז לפני שאתם משליחים על החמות ועל החמים, וחמים על כולם, תבדקו אם אתם לא עושים שם איזשהו סוג של השלכה, על, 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 אבל זה אזור עמוק, לא, ברור שלא נספיק לגעת בדברים האלה. איזה נועה כותבת, שבן הזוג לוקח אותי כמובן מאליו, כמה עדין, כמה אנושי, וכמה אני בטוח שקל להזדהות עם הטריגר הזה. ושוב, אני אשאל עוד מעט, איך הופכים את הטריגר למנוף ביחסים, לעוצמה של יחסים? האם הצורך הזה, הרי מאחורי מה שבן הזוג לוקח אותי כמובן מאליו, שזה אחד האויבים הקשים ביותר של התקשורת הזוגית, שכל צד מרגיש שהוא מובן מאליו. אבל הצורך הוא להרגיש נספרת, להרגיש שהנתינה שלי מוערכת, לקבל פידבק על מי על מי שאני בבית ובזוגיות. אז איך הופכים את המתח הזה לשפה של בקשה? עוד מעט ניכנס לזה. מריבות על מקומות ישיבה זה סופר חשוב. אם אתם רוצים לפרק מוקשים, צריכים לקבל פה החלטה, מה שנקרא של מנחי קבוצות. איך צורת הישיבה תהיה? לפעמים עצם השולחנות לא מאפשרים לתקשורת טובה. אם נגיד יש שתי אחים שהם נורא נפיצים, כבר בהכנות אפשר להגיד, ליד מי אתה רוצה לשבת וזה לא יהיה מתנפץ עבורך. אתם יכולים לנהל קצת את הצורה, ההתיישבותית. הריכוז העצמי של האחות או האגואיסטיות של אחותי, זה יופי, זה טריגר נקודתי, אבל זה מעיד שיש איזה טינה, איזשהו משקע בתוך הקשר עם האחות. וזה באמת אתגר איך לבוא עד יום רביעי, שאפשר לבוא אל האחות. הרי אם אני אגיד לה, את כזאת אגואיסטית, זה לא יוביל לאקולוגיה בריאה. אבל אם אני אבוא לאחותי ואני אגיד לה, תשמעי, אני הרבה פעמים, אני מרגישה מנוצלת בסוף סדר, כי אני מביאה את הכוסות החד פעמים, ואני מביאה את המנות, ואת מגיעה כמו איזה פרימדונה. ותשמעי, זה מבאס אותי. אני ממש, ממש אשמח שנעשה את הדבר, בוא נחלק משימות, או להפוך את הטריגר הזה למשהו יותר קומוניקטיבי. ביטול מול בת הזוג, אני כרגע, אני רואה איזה יופי, הבנתם את הרעיון של הטריגר, ילדים לא ייכנסו למקלחת בזמן, אני עייפה, ויש התעלמות באיך לעזור לי, זה טריגר שאפשר, ממש אפשר לשנות את הגורל בעבודה אחראית יותר. אני מציע לכם פשוט, זה באמת שרשור ארוך, אני אעצור פה, אבל יש דברים מאוד משמעותיים, אפילו למשל, הצורך להתחשב בכולם, מתי לצאת, מתי להתחיל, לאן ללכת ומתי. מי שזה מדבר אליו או אליה, כל המקומות האלה של אובר ריצוי, אני מזמין את כולנו להרהר בפעולה המרצה, כי הרבה פעמים ריצוי ועוד ריצוי ועוד ריצוי, ואז עייפות, מותשות, תחושה שאני מרומה, תחושה שאני מגיעה כבר ברגל ימין, אז איך אפשר לעשות את העבודה הזאת? מיכל, הפוליטיקה, טוב שאת מזכירה את זה, הטריגר הזה שנקרא המצב הפוליטי, זה וחד פיל. הרבה פעמים אתם יודעים מי האנשים שיכולים לייצר פרובוקציות, זה אותם דמויות משנה שעברה, אבל איך עוסקים, למשל, איך מייצרים תיאום זוגי ומשפחתי על הדיבור הפוליטי? הרי זה באמת אזור שלפעמים, כאילו, יכול באמת לפתוח מאומות. אז איך יוצרים אפשרות יותר חיננית ויותר אולי מומור? אבל זה באמת אחד הדברים שאני רוצה להגיד, שזה באמת אתגר מאוד גדול בסדר הקרוב. אני לא יכול לחסוך מכם את מה שיקרה, כי גם אני בתוך החוסר ודאות הזאת, אבל אני כן חושב שבסדר להתחיל לבקר, אפשר להציג כמה גבולות בתוך השיח, ויש איך אפשר, למשל, שאני באמת מזמין אתכם להציע אפילו רעיונות בצ'אט, איך אפשר להתמודד כרגע, זה אחד הסיבות שאנחנו עושים היום את השיעור, אבל איך אפשר לפרק את המוקש הזה שנקרא המצב של החרדה, זה בכלל לא חשוב כרגע מאיזה צד אתם על המפה, יש פה חרדה קולקטיבית, יש פה גם כעס, ויש פה גם זעם,
ואיך אפשר לעשות, אם אתם יודעים שיש מעוזות של ויכוח דיכוטומי או מנוגד, לפעמים שווה לדבר בטלפון, להיפגש בזום עם הדוד הזה שתמיד מעצבן אתכם בתוך ויכוחים פוליטיים. אפשר לייצר מצב שזה לא יחריב את ליל הסדר בעבודה מושכלת. אני אחזור לרגע למצגת. אז עכשיו שזיהינו את המוקשים, בוא נבין מה אנחנו יכולות ויכולים לעשות איתם. וזה מה שנקרא, זה האוקסיטוצין, זה ההורמון, זה בשביל העזב והאדרנלין, אנחנו לא, זה מציאות שאנחנו לא נותנים אמון בבת הזוג, אנחנו לא נותנים אמון, לא סומכים על אף אחד, ואז אנחנו מתנהגים במקום מדברים. התנאי הבסיסי לייצר סדר אקולוגי, זה היכולת להשיב את האמון מול הפיל או מול המוקש. השלב, אם זיהינו את המוקשים, אנחנו צריכים להפוך את המוקשים שלנו לבקשות. מתלונות לבקשות. מי את לאני. איך אתם יכולים לייצר כרגע, תעבדו. באתם לפה לעבוד. איתי בקורס עובדים ועובדים קשה. זה קורס מאוד אינטנסיבי, אבל הוא יוצא, הוא באמת יכול להשפיע בצורה מאוד דרמטית, כי זה לא הרצאות תיאורטיות. אז בהדגמה עכשיו, איך אתם יכולים להפוך את המוקש לבקשה בגוף ראשון אני? תנסחו את זה בדמיון כרגע, או תכתבו את זה. אני ממש זקוקה, דוגמה קטנה. אתה יודע, בסדר שעבר, אתה זוכר שהתבאסנו אחרי זה ויומיים לא דיברנו? כי אתה שתית מלא אלכוהול, ואז אתה כאילו עף על עצמך, ואיבדת אותי. יש לי בקשה, אני לפעמים רק צריכה, אפילו שתגניב אליי מבט, ותעשה לי איזה חצי חיוך, כי אתה יודע כמה מורכב בשבילי לחזור לבית של ההורים, כמה זה מתרגר אותי. אני לפעמים רק צריכה את המבט שלך, או אני מי שמפחד, ככה, הוא רוצה שבן הזוג יישב לידו. זה השלב לבקש. הילדים מאוד יכולים להתחשב עם הצרכים שלכם והבקשות שלכם נאמרות. אז המוקש יכול להיות לטובתכם, אם אתם אומרים, תקשיבו, אתם יודעים, בסדר שעבר אתם התחלתם להשתולל בשולחן האחורי, ואתם זוכרים שצרחתי עליכם, ואתם קפאתם ולא נשמתם, וכל הסדר התחרבש? מה אתם אומרים? איך אפשר לעשות את זה אחרת? בואו נחשוב ביחד. כי הרבה פעמים מול אותו חוסר אונים, הבעיה שרוב ההתפרצויות הזעם שלנו נובעים בגלל קושי בלהכיל חוסר אונים, קושי בלבקש עזרה. ופה אני מזמין אתכם לעשות שינוי אקולוגי ולבקש עזרה. בהתאם, לא להישאר לבד עם המוקש. קשה לכם עם אמא שלכם, אולי אתם יכולים לבקש מבן הזוג, וואלה, אני אשמח ש... תעזור לי פה, אני רוצה להבין את זה. לא, לא, אל תיתנו לגורל להשפיע עליכם יתר על המידה, או לקבוע עליכם. זה בעצם לעשות עבודת ריפוי בין העבר הלא פתור, או בין החמץ, לניקוי שלו. ואז אתם משתפות, ואז יכול להיות שהבקשה שלכם תענה או לא תענה, אבל יהיה פה עמדה דיאלוגית. יהיה פה אפשרות לדבר. אם זה יעשה בגוף ראשון אני, מתוך מקום שמוצאים את הזמן הנכון לדבר על זה, לא בשיא האדרנלין של המקלחות והשתנות. בשעת לילה, בשעה יותר מאוחרת, מדברים, נותנים תוקף, כן, הבנתי את הבקשה שלך. הבנתי שמה שאת מבקשת ממני, שאני אניח לך, מדי פעם אני אזכיר שאני רואה אותך ושאני איתך, שאני לא אשכח אותך לגמרי כשאני הולך לישן בחצר עם הדוד שלי. אנחנו רוצים לייצר איזושהי התחשבות. כשאנחנו מגיעים להסכמה, החץ הכחול זה זה שמקשיב לבקשה. כן, אני הבנתי, את רוצה שאני אעזור לך בניקיונות של הבית. איזה חלק, על מה את רוצה שאני אשתלט? אני רוצה שאתה תשתלט על השירותים והמקלחות. וואלה, מעולה. אני מסכים, מגיעים להבנה. ואם לא, יוצרים דיאלוג, וכל זה כמובן מייצר ודאות. המון מהחרדה שלנו נובעת מהקושי שלנו בוודאות. אז לפני שנסגור את השיעור, בואו תראו כרגע מה אתם יכולים לעשות עם הידע הזה. כאילו, איך אפשר כרגע לקחת עכשיו את אותם מוקשים, מוקש אחד, וכרגע בכוח הדמיון, לדמיין את עצמכם נכנסים
ממונולוג לדיאלוג. מהכללה אין טעם שאני אדבר אותו, אין טעם שאני אדבר איתו, גם כך הוא לא יבין אותי, זה הכללה אדרנלינית. איך אני עכשיו בונה אסטרטגיה אוקסיטוצינית, כלומר, אני, מתי אני יכולה לדבר איתך? אני ממש רוצה לדבר איתך בנחת, על משהו שמציק לי לקראת הסדר, אני ממש צריכה את השיתוף פעולה שלך פה, ומניחים את את הטריגר, ומדברים עליו בגוף ראשון, אני, זה הזדמנות לנקות המון אזורים מהעבר, יש לנו המון עבר, לא מדובר גם בזוגיות, זה גם הזדמנות לדבר על דברים, והגידת לבניך, זה בעצם ברובד העמוק, זה איך, מה נשתנה הלילה הזה, כלומר, איך העבר, חלק מהעבר שלנו, הילדים מאוד שמחים לשמוע על ההתמודדויות שלנו, ועל דברים שמתרגרים אותנו, כי הם גם רוצים, אז כמובן, כל אחד בהתאם לגיל של הילד, אבל אפשר גם לדבר עם הילדים. תעשו את התנועה הזאת בדמיון. מעבר ממוקש, מפיל לא מדובר, לייצר פילים מדוברים, פילים שאנחנו מגדלים אותם. אז אני שם כרגע רק את הסיכום, דברים שאני רוצה שניקח מהמפגש היום, דברים שניקח, שנזכור מהשיעור, זה שימו לב במעברים. הרבה פעמים המעברים שם, בנסיעה, לקשור את הילד בסלקל, בהתארגנות, במעבר לסדר, הרבה מהצרות התארגנו על מה צריך להגיע להבנות ולסכם. מעבר משיח של תלונות לשיח של בקשות. מי שיזכור את הכלל, גוף לדבר בעני, לא באת, לא באתה. אתה אף פעם לא רואה אותי, אתה תמיד עושה לי ככה. זה מביא, לא, זה לא מוביל למקום טוב. אתה אף פעם לא קולט את מה שאני רוצה ממך. לא עובד. אני ממש אשמח לה, אני צריכה את הקשר העין איתך. אני ממש מבקשת אותך, אני ממש מבקשת שנצליח לדבר משהו שיושב עליי. וכמובן, מה שעשינו קצת, זיהוי מוקדם של הניצוצות ופירוקם. זה לדבר, לתווך. אף אחד לא מכיר את העבר הלא פתור שלנו. הציפייה שאנשים לא ידרכו על המוקשים שלנו היא לא מציאותית. האחריות שלנו, כדי לא ליפול לתוך ההלקאות העצמיות והאשמות, יש לנו אחריות להנגיש לקרובים לנו את מוקשי העבר שלנו. ואז הפוסט-טראומות של העבר לא נהפכות לגורל החרד והזוהם. אפשר להגיע למציאות חיים שכמעט והעבר לא מנהל אותנו. שהחיים של הפוסט-טראומטי, להיות פוסט-טראומטי וסובל מהתפרצויות, זה לא גזירת גורל של התקפי חרדה והתפרצויות זהב. אז לפני שנסגור את המפגש היום, אני רוצה שתכתבו לי, אני רואה שיש פה עוד שרשור, כבר היה ויכוח, על נושא של הפוליטיקה, פעיני יופי, היה ויכוח בנושא, וביקשתי מבעלי, בפחות בליל הסדר, בוא נשאיר את הפוליטיקה, את הפיל הזה, את התיבת פנדורה הזאת, בוא נשאיר אותה מחוץ לסדר, או לדבר עליה לפני הסדר, או לבקש. גם ההיצעה של תמי, אם תקראו בשרשור, זה היצעה מועילה. שוב, הפואנטה, האדרנלין זה דיאלוג, האוקסיטוצין, סליחה, האדרנלין זה מונולוג, האוקסיטוצין זה דיאלוג. מה שאנחנו לומדים בבית ספר, זה בית ספר ליחסים, אנחנו מלמדים את אומנות הדיאלוג. אני בטח שיר מבקשת כבר, היא מבקשת את המעגל, אני שם אותו שוב, אני כבר שמח שאת מבקשת, כי זה אומר שהוא רלוונטי לך. אם זה המעגל, זה וריאציה של מעגל שאנחנו משקיעים שבוע שלם, בללמוד את האומנות הזאת של הדיאלוג בתוך תקשורת. וזה המעגל של הזעם. אתם יכולים לעשות צילום באייפון או פרינט סקרין, וגם המפגש מוקלט, תוכלו לחזור אליו. אז אם אתם יכולים לרשום לפני שניפרד, ואני רק אספר לכם כמה דקות על מה עושים את זה, איזה אלוף. פעם שנייה אלוף. אז בואו, מה אתם לוקחים? מילה, משהו אחד שאתם לוקחים מהשיעור איתי. משהו אחד, כאילו תנו ככה, בגלל שבזום אני אשמח לקבל איזשהו פידביק מכם,
אתם יכולים גם לצאת ממצב של מיוט ולהגיד איזה משפט קצר, אבל ממש בקצר ולעניין, או לכתוב בצ'אט משהו אחד שלקחתם, שדיבר אליכם בשיעור. יופי, ממונולוג לדיאלוג, להפוך מונולוג לדיאלוג. מי רצה להגיד משהו בקול? יניב שריאן. מה לקחת מהמשקל? אני עשיתי אצלך לקורס, ואחר כך הייתי בקבוצת בוגרים, בעיקר זה הזכיר לי שמה שלא מדובר מתנהג. נכון, אנחנו אחד הפלוגינים הכי חשובים שלנו בבית ספר, מה שלא מדובר מתנהג, זה רק המשפט הזה משנה חיים, אם הופכים אותו לדרך חיים, תודה. עוד ככה עידודים לפני שנסגור את השיעור שלנו, לפתור ולהסדיר נושאים לפני זה ברכה גדולה, תזכרו שזה לא, אל תיתנו לגורל לנהל לכם את הסדר, קחו אחריות על הגורל, תביאו את המבוגר האחראי כבר מהיום לעסוק בפילים, לשים לב למה שמתחולל בתוכי, אלן הדסי, כיף שבאת, להביא את הצרכים בגוף ראשון, אתה מתכוון ל-acting out? כן. התנהגות זה acting out, זה תרגום נכון. ילד, למשל, שלא מדבר, הוא מתנהג ב-acting out. גם אנחנו כמבוגרים. לקחת פסק זמן, איזה יופי שאתם, כל אחד דולה משהו אחד עבורו, ותזכרו, אנחנו חיים בעידן שהכל נורא נורא מהיר, והכל נורא אדרנליני. תעשו לכם זמן הרהור. כשאני חושב על הדברים, מהרר על הדברים, לוקח פסק זמן, ורק נכנס למרחב של הרהור בהי, העולם משתנה. איתי שם פה, אני רואה שקף של הקורס הקרוב, לפני שאני סוגר את השיעור, אני רק אגיד לכם עליו משהו, שאנחנו פותחים את מחזור 19 ב-30 לאפריל, זה מסע של חודשיים, לכל שבוע יש נושא, מה שעשינו זה ממש נגיעה עדינה בחלק מהנושאים, אבל זה פשוט זה קורס אינטנסיבי שמלמד ידע איך לצאת מעולם של התקפי חרדה והתפרצויות זעם, איך לכעוס, איך לעבוד עם העוצמה הרגשית, איך לייצר שפה בריאה לצרכים שלנו, לרגשות שלנו, איך ללמוד תקשורת שלא למדנו בבית ספר, ולא פחות חשוב, איך עובדים עם הגוף העוצמתי שלנו, כי התקפי חרדה והתקפי זעם הם מצבים פיזיולוגיים, אז נלמד כלים, איך לעשות הסנטר של הגוף, איך לייצב ולעשות העמדה של הגוף, איך לנשום נשימה אדרנלינית, אבל גם איך לנשום נשימה אוקסיטוצינית, איך לעבוד עם כלים מאוד עוצמתיים מהגוף, והכוח של השפה, הכוח של יחסים והכוח הגופני, זה השילוש שאנחנו עובדים עליו בקורס של חודשיים, וזה קורס מעשי, התנסותי, של בדרך כלל קורס זה בין 120 לקורס גדול, זה בערך 200 תלמידים, אבל מתחלקים גם בימי ראשון פוגשים אותי לשיעור המרכזי, השיעור איתי הוא מוקלט למי שגם לא יכול לבוא, אבל יש גם קבוצות תרגול למי שרוצה, קבוצות תרגול קטנות, כיתות לימוד קטנות, אנחנו צוות של 16 מורים מאוד מנוסים, שכבר 3 שנים הולכים איתי במסע הזה, אז אפשר גם להתאים את הקבוצה לצרכים שלכם, זה באמת קורס ש משנה חיים, משנה אקולוגיה של בית, אפשר לבוא רק לשבוע הראשון ואחרי זה להחליט, יש פה הרבה אנשים שאני מזהה לפחות, שאני מזהה שעשו את זה, וגם יש הרבה אנשים שלא, זה מאוד מסייע. אז אני מאחל לכולנו שנעבוד על החמץ העמוק, לא רק על החמץ הפשוט, הקונקרטי, זה טוב לעשות שינוי בסדר בבית, ולהוציא דברים שכבר מעלים עובש, אבל הסדר העמוק יותר זה ביחסים, זה בתיבות הפנדורה, זה בדיאלוג אמיץ שאולי שווה לעשות עם אבא, עם אמא אם הם עדיין בחיים, עם אחות שיש משקעים. זה תקופה כמו שזה תקופה משברית, אבל משבר זה גם בתנך משבר זה לידה. המילה משבר זה האיבר בגוף האישה שממנו יוצא התינוק. המילה משבר זה חוסר ודאות, כי אנחנו נכנסים לדבר על דברים, ואנחנו לא יודעים מה ייוולד. הסכנה שנייצר משברים מונולוגיים, הכללתיים, ואפשר לייצר משברים מאוד בריאים, גם בחברה הישראלית, וגם בכל בית בישראל. אז אני מאחל לנו
ליל סדר משמעותי, אוקסיטוציני, מלא באמון, מלא בשירה, מלא במשחקיות, ושיהיה לכם רק טוב, ולהתראות בוובינר הבא שיתרחש לפני יום הזיכרון. כל שנה אנחנו עושים מפגשים קבועים כדי להיערך לימים מורכבים בחברה הישראלית. אז בעוד בערך 3 שבועות יהיה עוד וובינר, תזמינו אנשים, שיהיה לילה טוב לכולם, ואביב משמח כמה שניתן. לילה טוב.